צריך קצת להבין בעומק הדבר. בעומק הדבר צריך קצת להבין מה הסיבה שדווקא הדרך הזאת היא כל כך פועלת פעולות כל כך גבוהות. מדוע שעם ישראל יורד לתוך לבושי עשיו, תוך התרבות של עשיו, משם תבוא הגאולה, שזה תיקון הגאולה. מדוע לא, אנחנו היינו אומרים מסברה שלנו, הפוך, היינו מייצים לקדוש ברוך הוא, תביא את כל עם ישראל, תעשה את כל מדינת ישראל, כל עם ישראל מאה שערים, תולדות אהרון, נטורי קרתא, כולם שומרים על העיניים, לא רואים שום דבר, נולדים, רק תורה, רק תפילה. מה אתה צריך להביא את כל תרבות עשיו אלינו, לתוכנו. הצעה היה הרבה יותר קל, להביא ככה את הגאולה. ובאמת, אומרים הצדיקים, ככה לא אתה יכולה בשום פנים באופן להיות הגאולה. דווקא על ידי הדרך הזאת תהיה הגאולה. צריך להבין מדוע. מדוע חייב להיות שהדרך היא כך. אז כתוב בספרים הקדושים, שכדי להבין, יש פה נקודה עמוקה. נקודה עמוקה. אמרנו קודם שהנחש פיתה את אדם וחווה. הוא התאה אותם. אנחנו אומרים את זה בכלליות, כמובן שחטא אדם הראשון זה דבר מאוד עמוק, אבל בכלליות הוא התאה אותם. במה הוא התאה אותם בעצם? מה היה בעצם עומק הדבר שהוא התאה את אדם וחווה? הוא התאה אותם שהוא אמר להם, יש לנו, יש לי, ולחבריי, ולבת זוג שלי, זה למד יוד, למד יוד תף, יש לנו להציע לכם תענוגים שעין לא ראתה אלוקים זולתך עשה לה. אתם לא יכולים לתאר לעצמכם איזה תענוגים יש לי לתת לכם. בחטא אדם הראשון, שהם אכלו מעץ הדעת טוב ורע, ומה שהשתלשל מזה, למעשה הם בחרו לבדוק את התענוגים של הנחש. הם ירדו מתענוגים רוחניים עילאים ועצומים מאוד, במקום הכי גבוה שיכול להיות, הם ירדו לבירה המקטה, ירדו לברר את הבירורים במקומות הנמוכים ביותר, שזה סוד תענוגי הנחש, שזה כמו שאמרנו קודם, זה כל תענוגי העולם הזה. הם קיבלו את הצצתו. זה אומרים כל הצדיקים, שתיקון כל עם ישראל, כל הדורות, שלכל כל דור ודור ולכל אדם ואדם, צריך לברר את הטוב מהרע. מה זה לברר את הטוב מהרע? לברר את הטוב מהרע זה להבין, ויש כמה דרכים, איך מבינים את זה, להבין שבעצם כל מה שהנחש מציע לנו ונותן לנו, זה שקר ואבל והאפס הכי גדול בעולם. אין לו שום דבר אמיתי להציע לנו. זה כמו שהוא נותן לנו סוכריה דבש, באמת הכי טעימה בעולם, אבל הדבש זה עשירית המילימטר, ומתחת לעשירית המילימטר הזה זה מלא רעל. וזה הנחש. זה הכוח של הנחש, העשירית מילימטר דבש, שהוא משקר אותנו בזה, הוא אומר, תראה איזה תענוג יש לי, אני אומר לך, אתה תהיה בעולמות רוחניים עליונים, רק תבוא למסיבה, תיקח את הסוג של הכדור הזה, מסיבות טבע, מוזיקה, אני אעלה אותך לעולם האצילות, לאק, אק דה קליפה, אצילות דה קליפה, הכל יש דה קליפה, והוא אומר לו בקלות, רק תבוא, תראה, זה בסך הכל כדור אחד, אתה לא צריך להתאמץ. זאת אומרת, בקדושה, כמה תעבוד, תקבל איזה תענוג. תראה, אני נותן לך כדור אחד, פטריה, אתה עולה לעולמות עליונים. העבודה שלנו, זה לראות את השקר שלו. את השקר שיש בכל ההצעה והפיתוי הזה. מדוע זה שקר? כדי שהוא יוכל לשקר אותנו, הקדוש ברוך הוא נתן לו בהלוואה, בהשאלה, קצת פיתויים, קצת תענוגים, שיוכל למרוח על כל הרעלים שלו. אבל מדוע זה נקרא רעל? כי כשברגע שאדם לוקח מתענוגי העולם הזה, אז נפש האדם נהרסת. התענוגי העולם הזה, הם הורסים את נפש האדם. הדור הזה שצריך לברר את תרבות עשיו, כמעט כולנו חצי משוגעים. אנחנו איפשהו בין בני אדם נורמליים לבני אדם משוגעים. מדוע? מה הסיבה? כי התאוות של הנחש, התענוגים של הנחש, גורמים לאדם להיות משוגע. זה גורם לאדם חוסר יציבות בנפש, שאדם לא יודע. לכן רוב הבעיות של הדור שלנו, זה בעיות נפש, לא מחלות נפש, מצוקות נפש. אנשים לא יודעים את זה. הם הולכים לכל התאוות, והם לא יודעים שכל תאווה ותאווה, מגבירה את המצוקה הנפשית באדם. אנשים לא מבינים. אני לא מבין, הייתי אתמול בלילה, אתה יודע איפה הייתי? הייתי בעולם האצילות, היה איזה מסיבת טבע. יכולים להגיד, הטבע זה גימטריה, השם אלוקים, היה שם קדושה נוראית במסיבת טבע הזאת.
זה איזה מוזיקה ירדה מעולמות עליונים. אדם לא מבין, אחרי יום יומיים פתאום הוא, יש לו חרדות, פתאום הוא בדיכאונות, פתאום הוא כועס, הוא לא מבין מה קרה לי, למה? מדוע? זה הסוד של הסוכריה. הסוד של הסוכריה של הנחש זה שנכון, יש, כדי שנתפתה בשביל הבחירה, יש איזה עשירית המילימטר של תענוג בדבר הזה, אבל ברגע שאדם לוקח את זה, הוא בעצם מכניס רעלים לתוך הגוף, רעלים נפשיים. הנפש של האדם נהרסת ברגע שאדם הולך למקומות האלה. לא, אנחנו לא יודעים את זה. פתאום אדם קם אחרי, וואי, הייתי בטיול, אתה יודע איזה טיול זה היה, אפשר לתאר מה זה, מה היה בטיול הזה. אנחנו טיילנו בין העולם הזה, העולמו, היינו בשיא העולמות. הוא חוזר, הוא נוחת, הוא בא למשפחה שלו, אומר, תשמעו, יש לי סרטים, והוא צילם הרבה דברים, ואחר כך הוא רץ לפסיכולוג לקבל איזה כדורים, להרגיע, הוא לא מבין, אני בחרדות, אני בדיכאונות, הוא לא מבין למה. למה? התשובה היא, לקחת מסוג, אתה אחת את הרעלים שלו, אתה לא יודעים את זה. זה כל ההטייה של הנחש. לכן, העבודה שלנו בעולם הזה, זה לברר את השקר של הנחש. זה נקרא בירור הטוב מהרע. שבאמת אין לו איזשהו טוב אמיתי להציע לנו. זה הכל כאילו. זה כאילו, כאילו יש לו משהו להציע לנו. הכל זה שקר. כל מה שהוא יכול להציע לנו זה שקר. והאדם שלוקח את זה, אז האדם נפגע. אנחנו צריכים לברר, זה נקרא התיקון של כל אחד, לברר את הטוב מהרע. איפה יש את הטוב האמיתי, איפה יש את הרע. לפני שאדם, שאדם לא הולך בדרך התורה, במיוחד בדרך הצדיק, בדרכים של רבנו, אדם לא יודע בעצם איפה אמת ואיפה שקר, איפה טוב ואיפה רע. יש בלבול שלם, יש אצל כל בן אדם. זה שבן אדם מדבר מאוד יפה, בלשון מאוד מאוד תרבותית, זה עצמו השקר הכי גדול. כי אדם יכול להיות המבולבל הכי גדול בעולם, זה עד כדי כך שבלפי האמת היו צריכים בכלל להשפז אותו באיזו מחלקה סגורה, הוא יכול להופיע בתקשורת וכולם מתפעלים מאוד מהדרך שבה הוא מדבר ולא יודעים שמדבר חולה נפש, גמור. לאחרונה לא צריך ללכת לראות איזה תקשורת, טלוויזיה, אבל מי שרוצה לעשות, אם יש למישהו עבודה לעשות עבודה במחלות נפש עמוקות, אז מומלץ לשמוע קצת תקשורת. שם אפשר לעשות בדיקה, שם אפשר לראות את זה. עומד בן אדם, מסביר בצורה היהודי, בצורה התרבותית הכי, זה מישהו סיפר לי אתמול, בצורה הכי תרבותית, בלשון מאוד מאוד אינטליגנטית מאוד, מדוע הרוצח שרצח את החיה לפני שבועיים, פה בתחנה המרכזית בתל אביב, בעצם עשה דבר שיש בו הרבה צדק. יהודי עומד ומסביר של הערבי הזה, שהוא בכלל לא גדר של אדם, זה גם כן טעות, זה אחת הטעויות, שהחליטו שהערבים זה בני אדם. ומפה מתחיל כל הטעות. התורה אומרת, הוא לא בן אדם. פרא אדם. זה לא, פרא אדם זה בדיוק הפוך. מדוע? מדוע התורה מגלה לנו שערבי זה לא, ערבי זה לא בן אדם. כשבלשון העברית יש, רוצים לתאר איזה מישהו או משהו. אז קודם כל אומרים את השם עצם, את מי שרוצים לתאר, ואחר כך את התואר. אומרים על אדם, אדם גבוה, אדם נאה, אדם חכם. קודם אומרים את השם עצם שזה אדם, אחר כך אומרים את התואר. זה הדיוק של הלשון העברית. תראו בתורה מה כתוב. וישמעאל פרא אדם. שימו לב, פה הפכו, התורה הפכה. הפכה את זה. האדם בא אחר כך במילה השנייה. ומה התשובה? התורה לא טועה. אלא התורה מגלה לנו דבר מאוד עמוק. התורה מגלה לנו שישמעאל, המהות שלו זה פרא. התואר שלו, הכוונה, הלבישו אותו באיזה לבוש של בן אדם. אבל אין פה בן אדם, יש פה פרא שיש לו לבוש של בן אדם. הבעיה שנתניהו עוד לא יודע את זה. לכן הוא עושה איתם כל כך הרבה שיחות שלום, כל כך הרבה מתחשבים איתם. הם לא מבינים את הטעות הזאת. אז העבודה שלנו זה נקרא לברר את הטוב מתוך הרע. אבל אומר רבי צדוק, יש הרבה מדרגות, הרבה דרכים, הרבה בחינות, איך מבררים את הטוב מהרע. בכלליות יש שתי דרכים, זה בכלליות, יש שתי דרכים. יש אנשים שזכו, הם נולדו בתוך דלת אמות של תורה ושל הלכה, של קדושה, מעולם לא יצאו מזה, הם לא יודעים שום דבר, הם יודעים דלת אמות של תורה, של קדושה, של הלכה, הם נמצאים בתוך מקום רוחני מאוד גבוה, מתוך הלימוד שלהם, מתוך התפילה, מתוך עבודת השם שלהם, הם יודעים לברר, יש יצרה בעולם, יש יצרה טוב בעולם,
ומהמקום שלהם הם מבינים לדחות את הרע. הם דוחים, הם באמת דוחים את הרע במקום שלהם. זה דרך אחת, אומר רבי צדוק, זה דרך אחת לברר את הטוב מהרע. אבל בדרך הזאת הצדיקים האלה הם באמת עושים תיקון גדול מאוד, הם צדיקים אמיתיים, אבל הם לא חווים את חוויית הרע, הם לא תואמים את הטעם של הרע. הם נשמות שצריכות לתקן את הרע ממקום שהם לא, הם לא נוגעים ברע, אלא הם דוחים את הרע מתוך הלימוד שלהם, מתוך הקדושה שלהם. אומר רבי צדוק, וחייב להיות נשמות בעם ישראל שירדו לתוך חוויית הרע. דהיינו, התלבשו בלבושים של עשיו ויחוו את התענוגים של הרע, ולא מבחירה, לא שעכשיו אדם הולך ובוחר את זה, אלא הקדוש ברוך הוא מסובב סיבות שהדבר הזה יקרה, והם חווים את חוויית הרע, ואז הקדוש ברוך הוא מאיר, מתחיל לעורר את הבן אדם, והבן אדם שירד לתוך מקום עשיו, למקום של הנחש, שעכשיו הוא בעצם, יש כזה מלך המסיבות, יודע, הוא יודע לטייל טוב טוב בהיכלות של הנחש, הוא יודע שם את כל הסודות, כל התענוגים, כשהקדוש ברוך הוא מאיר את ליבו, מעורר אותו לתשובה, אדם צועק לקדוש ברוך הוא, מהמקום של הנחש הוא צועק לו, אין פה כלום. זה בירור אחר לגמרי, זה בירור אחרי שאדם חווה את חוויית הנחש, וירד לתוך הקליפה, ומתוך עומק הקליפה, הוא צועק לקדוש ברוך הוא, ואומר לקדוש ברוך הוא, אומר את זה לקדוש ברוך הוא, אבל אני אומר לך עכשיו, אני מעיד, אין פה כלום, זה הכל שקר, זה הכל הבל הבלים. אומר רבי צדוק, זה שתי דרכים כלליות לברר את הטוב מהרע. יש בירור של הטוב מהרע של צדיקים, שהם לגמרי בקדושה, לא ירדו לתוך הרע. הם מצד הדעת שלהם, מצד הקדושה הפנימית שלהם, הם מבינים, יש טוב ויש רע והם דוחים את הרע. זה דרך אחת. אבל הדרך השנייה זה, הדרך שהקדוש ברוך הוא מוריד את נשמות ישראל, מי שצריך לתקן את זה, מוריד אותו לתוך הרע. נותן לו הרבה הרבה לחוות את חוויית הרע. ואחר כך מעורר אותו, ואז האדם הזה שירד לתוך, המקום הזה, מהמקום הזה הוא משמיע את הקול קול יעקב, כדי בעצם לדחות ולגלות, הוא צריך לגלות ולדחות, והוא אומר בסופו של דבר, אני מעיד, מתוך הכרה פנימית, מתוך ידיעה, ומתוך שחוויתי את הדבר, אני מעיד, אין פה כלום, הכל זה אפס אפסים, הבל הבלים, אין פה שום דבר. אומר רבי צדוק, ובאמת הדרך השנייה שאנחנו לא בוחרים בה, זה הקדוש ברוך הוא בוחר ונותן לכל אחד בכלל את השליחות שלו. הקדוש ברוך הוא כבר דואג, אם הוא רוצה להוריד מישהו למקום הזה, הוא כבר דואג שזה יהיה. כשאדם מתקן את התיקון הזה, אומר רבי צדוק, וזה פי אלף אלפים מהתיקון הראשון. מדוע? מכיוון שהצדיק אמנם מעיד שהרע זה רע, הוא יודע לברר בין הטוב ובין הרע, אבל עדיין כל זה הוא מעיד את זה ממקום שהוא לא חווה את הרע. הוא עדיין, אנחנו לא יודעים איך הוא, מה הוא יגיד, או איך הוא יתנהג כשהוא יחווה את הרע. אז לכן יש בזה תיקון מאוד גדול, בתיקון הצדיק יש תיקון מאוד גדול, אבל עדיין התיקון לא שלם. אבל זה שירד לתוך הנחש, לתוך בית הבליעה של הנחש, ומשם הוא מעיד, והוא אומר, אין פה שום דבר. לכן אומר רבי צדוק, התיקון הזה הרבה הרבה יותר אמיתי, הרבה יותר עמוק. שמעיד שבאמת אין שום דבר בנחש. לכן, הדור האחרון של העקביתא דמשיחא, לפני הגאולה, חייב לברר לפני הגאולה, וזה מה שהתחייבנו בחטא אדם הראשון, כל הנשמות. התחייבנו לרדת לכל ההיכלות של הנחש, לכל מקום ומקום של הנחש יש איזושהי הצעה, התחייבנו לרדת למקום הזה, ולחוות החוויה הזאת, כל אחד ואחד לפי התיקון הפרטי שלו, ומשם להעיד על הנחש, אתה שקרן גמור. אין לך שום דבר באמת מה להציע לנו. חוץ ממחלות נפש וטירופים ושיגונות, אין לך שום דבר מה להציע לנו. זה נקרא התיקון של יעקב שהתלבש בבגדים של עשיו, ומעיד מתוך המקום הזה, מעיד מתוך המקום הזה של הנחש אין שום דבר. אז זה עומק דברי המדרש. מה שהמדרש אמר, שכל מה שיעקב היה צריך להתלבש בבגדים של עשיו כדי לתקן את חטא אדם הראשון, וכיוון שהנחש הראשון בא ואמר לאדם ולחווה, יש לי עולמות של פיתויים, של תענוגים להציע לכם, כדאי לכם לשמוע אליי. הוא הטעה אותם, הוא שיקר אותם, הם שמעו לו, הם ירדו למקום הזה. עכשיו אנחנו צריכים לרדת למקומות האלה
ולהעיד שההנחה שקרן, שכל כוחות היצרה זה כוחות של שקר, אין בזה שום דבר אמת. ואז אנחנו מתקנים, בזה אנחנו מתקנים את חטא אדם הראשון. לכן יעקב היה צריך להתלבש בבגדים של עשיו, לכן הדור שלנו, שזה דור של בעזרת השם, אנחנו נזכה לראות משיח צדקנו, לכן אנחנו, כל אחד ואחד, לפי הדרך הפרטית והמיוחדת שלו, היה צריך לרדת למקומות האלה, כדי לעשות את התיקון הזה, לעשות את התיקון הזה של לדחות את הרע ולדבוק בטוב דווקא מתוך המקום הזה.